מיסטר וינאקי. I made a fake watch and gave it to Dan's son. The name of Dean Coolidge. בעוד 20 שעות מתגייס באריזונה, אנחנו חייבים להגיע לשם לפני שהוא טס לאפגניסטן. החבר הכי טוב שלי נתן לי אותו בירושה. אני אמות בשביל השעון הזה? אבל הוא גנגסטר, מוטיק. הוא יכול ללכת עם גופה על היד שלו. ולאריאלה נותרו לצערי רק 24 שעות לחיות. אתם השתגעתם? לתת לה תעודת דוקטורט מזויפת? הדבר היחיד שאת צריכה לעשות עכשיו זה לשאול את עצמך אם לשקר כדי שהיא תרגיש יותר טוב או לומר את האמת כדי שאת תרגיש יותר טוב. אתם תאומות, נכון? אותה תמונה בדרכון. אין שום סיכוי שאני דוקטורט, אני לא... Do you want this woman or don't you? I'm gonna dig up a little dirt in this fella, okay? I'm gonna convince him that it's in his best interest if he leave town, okay? Dear Rabbi, I have some big secret. This guy stole your woman. You gotta convince this Smendrick to tell you his secret. Dear God, please forgive me. הכל בסדר? שום דבר פה לא בסדר.